רגע לדבר על החילוניות, ואני רוצה להגיד לכן ולכם שהחילוניות היא לא רק הממלכתיות שלנו, היא הדמוקרטיה. אנחנו צריכות וצריכים להבין שמדינת ישראל היא מדינה יהודית, אבל מדינה חילונית. אם היא לא תהיה מדינה חילונית, לא תהיה מדינת ישראל נקודה. החילוניות היא מדינת ישראל, ואנחנו, אין לי שום ספק, נציל אותה. אני רוצה שתצילו אותי מציפורני הדת. כאילו, זה, הטירוף הזה, להגיד שהחילוניות נפגעת, אבל בסדר, זו השדולה החילונית, ויושב ראש השדולה החילונית היא חברת הכנסת תמר זנדברג, ואיך אמרה? זה ממש נשמע שמדחדך אותך להגיד השדולה החילונית. הם היו צריכים להיות מדוחדכים בגלל שיש שם רק שלושה חברי כנסת, ובמקום זה אתה פה נכנס לדיכאון. אוקיי, אני אנסה להבין מה הטענות. אני הרי יש לי ארבעה ילדים, שאני יודע, וכל אחד בציבור הדתי יודע, שיש סיכוי גדול שהם יורידו את הכיפה, ולא יהיו דתיים, כמו שקרה לי, כמו שקרה לו. אז איך באים ואומרים, יש תהליך של הדתה. תמציא לי את המקום שאנשים הופכים להיות דתיים, אני בא ומפגין נגדו. אני רוצה לשלוח לילדים שלי לשם, אולי הם יהפכו ליותר דתיים. אני אומרת לך, הרי פשוט זה יותר כיף להיות חילוני, כי זה באמת יותר קל, אבל אני לא מבינה כאילו מה הערכים החילוניים. יש כל מיני ערכים, ואגב חילוניים, אחד הכוחות העל שלהם, זה למצוא ביהדות להגיד, זאת לא היהדות הנכונה. כאילו אנשים שלמדו עד כיתה זין תושבה, מאז זה כל ההיכרות שלהם, המקורות שלהם, אבל הם יודעים מה זה היהדות הנכונה. מה זה היהדות החילונית הנכונה? בואו תסבירו לי באמת. אתה באמת רוצה לשמוע? כן, רוצה לשמוע מה זה יהדות חילונית. בעיניי, לא יודעים יהדות, בעיניי מה זה חילוניות בין היתר, זה היכולת לפתח מצפון ומוסר פנימי. זה בעיניי הנס הגדול, כי החילוניות טוענת שאין אלוהים, והכל קרה פחות או יותר כיד המקרה. ואם אין אלוהים והכל קרה כיד המקרה, אנחנו בג'ונגל. אבל לעם ולבני אדם יש מצפון, ויש משהו שמכוון אותם לא להתנהג כמו חיה, ולדעת לשים ברקסים. אבל זה בעיניי חלק גדול מהחילוניות. היכולת להאמין שהאדם בעצמו, הוא במובן מסוים האלוהים. שרחובסקי, בקיצור, אתה אמר, כן, האדם הוא אלוהים, כן. יושבים אנו באותם... אלוהים מת במאה ה-19, כן. לדעתי, זה המאבק שלו את זה. יושבים אנו באותם בתי קפה, יונקים מאותם מחשפים. לא בטוח, אני ואתה. ובאמת, חילוניות זה לא רק לפתח מוסר פנימי, זה הנאום מקסים, אגב, יש מוסר פנימי גם, אני מאמינה באלוהים, אגב, אז זה לא קשור. הנקודה היא שחילוניות זה גם חופש, אוקיי? וכחלק מהחופש, זה מאפשר גם לדתיים שבינינו את חופש הדתיות שלהם. אני קראתי את הדפים, דפי פייסבוק של העמותה החדשה, השדולה החדשה החילונית, שבעצם הייתה פעם הפורום החילוני. כן. ושם כל התמונות של הילדים החילוניים המתוקים, כי הם תמיד נורא נורא חמודים, יש כל מיני מאמרים שממש הכליאו אותי בתור חילונית לקרוא, נגד דתיים. אני לא רוצה להיות חלק משדולה כזאת. למשל, לתאר את סיוון רב מאיר כמישהי שיש לה מתק שפתיים מדבש. תמיד זה יהודיות שעושים להם את זה, נכון? כן, אנחנו באים לתפוס לכם את הילדים. כן, אנחנו מתוקים מדבש, תעשו איתי שבת. אנחנו נזמין אתכם לשבת. לא רוצה להזמין אף חילוני לשבת. כל למשל מישהו חילוני שמתרעב להגיד שהחילוניות היא דת. היא לא. החילוניות היא דת, פליישמן. חילוניות היא לא דת. אני חושב שבאופן כללי זה קצת חוצפני, באמת, ברמת החוצפה. תסתכל, לקחת מבט על העולם הזה, שהוא באמת פילי, אבל עזוב את העולם, היקום וכל מה שמעבר, ולחשוב שאתה בן אדם קטן יכול להחליט שאתה זה שמפתח את המוסר הפנימי שלך. בכלל, כל פעם שאתה מוסיף אחרי, נגיד, צדק, אתה מוסיף אחריו חברתי, הרסת את הצדק. צדק זה יש טוב ויש רע, מוסר יש טוב ויש רע. המערכת שהיא בכלל מעלינו, שקבע את הדברים האלה, בוא נגיד עשרת הדיברות, כן? נסתכל על זה, הייתה פה הרבה לפני החילוניות, תישאר הרבה אחרי החילוניות. אז מה, זה צריך שמחתי, כאילו, אני יכול כאילו, שזה בקרוב אתה חוזר אלינו? לא, אני יהודי מאוד. כן. יש לי בעיה עם המצוות. אוקיי. אני חושב שהבעיה היא לא הדתה, הבעיה היא התחושה שאם אתה אומר שאתה לא מאמין באלוהים, אתה לא לגיטימי. בטח שאתה לגיטימי. אני אומר לך, יש היום תחושה כזאת, ואנשים מתביישים בחילוניות שלהם. זה בכלל לא שם שחוקים. איפה? אני אומר לך, יש פה תחושה במדינה שצריך להגיד בעזרת השם ולהאמין בבורא עולם, ומי שלא עושה את זה...